שלום דני בן יצחק כאן יחד עם טל, אנחנו ממשיכים בפתרון בגרות מתמטיקה קיץ תשע"ג מועד ב' שאלון 801. הזמנתי אתכם גם בשאלות הקודמות להיכנס לאתר benigoren.tv, אתר חדש שפתחנו, שיש בו את כל השאלות של הבגרויות וגם נוספות, שאלות מהמאגר, מתכונות של בני גורן, וכדאי לכם להיכנס וללמוד מהם. אז בואו נראה, טל, בשאלה 6 אומרים לך, במבחן ארצי התפלגות הציונים לפי 5 קבוצות של תלמידים הייתה 30% מהתלמידים קיבלו ציון נמוך מ-55, 30% מהתלמידים קיבלו ציון שבין 55 ל-70, 20% מהתלמידים קיבלו ציון שבין 71 ל-80, 10% מהתלמידים קיבלו ציון בין 81 ל-90, ו-10% מהתלמידים קיבלו ציון גבוה מ-90. אז אחרי הסיפור הזה, א', בחרו באקראי שם של תלמיד מתוך רשימת התלמידים, הנבחנים. מהי ההסתברות שהוא קיבל במבחן ציון נמוך מ-55? ציון נמוך מ-55 יש לנו 30%, נכון? אז אני עונה, 30% מהתלמידים קיבלו ציון נמוך מ-55, ולכן ההסתברות שציון מתחת ל-55 שווה ל-30%, זה 30 חלקי 100. אם אתה מחשב את זה כעשרוני, אז זה יוצא 0.3, ואם אתה סתם צמצם את זה, אז זה 3 עשיריות. הלאה, ב'. בחרו באקראי שם של תלמיד מתוך רשימת הנבחנים. מהי ההסתברות שהוא קיבל במבחן ציון גבוה מ-70? אז ציון גבוה מ-70, אני רואה שזה האזור הזה, נכון? 20 ועוד 10 ועוד 10 שזה 40. ועוד 10% שווה ל-40%. ואז אני כותב 40% מהתלמידים קיבלו ציון גבוה מ-70, ולכן הסתברות שהציון גבוה מ-70 היא בעצם 40 חלקי 100, בשברים זה יוצא 2/5 ובעשרוני זה יוצא 0.4. בסדר עד כאן? ג. לפניך עיגול המחולק לחלקים שווים כך שכל חלק הוא 10% מהעיגול. עזר בחלוקה הנתונה של העיגול וחלק את העיגול על ידי קווים רציפים לחמישה חלקים כך שתתקבל דיאגרמה המציגה את התפלגות הציונים במבחן הארצי בחמש קבוצות התלמידים. רשום בכל אחד מחמשת החלקים איזה ציון הוא מייצג. אז בואו נראה. אני רואה החלק הראשון זה 30%, בוא נבחר לנו צבעים, נתחיל מאדום, הולך לפי הספקטרום של הצבעים פה, אדום. זה 30%, אז אני לוקח את האזור הזה. שלושה חלקים כאלה, 3/10. בסדר? רגע. סתם משעמם לי ואין איך להעביר את הזמן. אוקיי? אז 30% מהתלמידים קיבלו ציון נמוך מ-55.
55. בסדר? אז זה אזור אחד. 30% קיבלו בין 55 ל-70. אז הנה עוד 30%. טכנית לא צריך לצבוע בפנים, כן? מספיק רק לתחום עם קו, כמו שכתוב בהוראות. פשוט, ברגע שאני אעבור עם צבעים אחד על השני, אגב, אתם לא חייבים כמובן בצבעים גם, כן? אז הנה האזור הבא. שלושים אחוז מהתלמידים קיבלו ציון שבין 55 ל-70, נכון? בסדר עד כאן? הלאה, 20%, 10 ו-10. צבע הבא כחול, זה בין 71 ל-80. 20% מהתלמידים עם ציון שבין 71 ל-80. אז הנה זה האזור הזה. מה נסגר איתי? כבר נהיה חסר סבלנות. נראה יפה הר הצבעוני לפחות. אמרתי לבני גורן, נתחיל לעשות ספרים בצבעים. אחר כך 10% זה בין 81 ל-90, אני אקח צבע תכלת. עשרה אחוזים מהתלמידים עם ציון בין 81 ל-90. אגב, אני סתם מעביר את הזמן, כן? כי אתה בסוף מבחן, אז בטח ישעמם לך. וזה העשרה אחוזים האחרונים. בסדר? בשום אופן אל תצא מהבגרות לפני שהזמן נגמר. תשב, תראה, למרות שעברנו כבר את הציון 100, ותראה אם פתאום נזכרת שעשית משהו לא נכון, אם פתאום נזכרת שאתה יודע לפתור עכשיו עוד איזה תרגיל. סך הכל מי שפתר את כל המאגר הוא אמור לדעת את המבחן הזה על רמה של 100. בסדר טל? אז 10% מהתלמידים עם ציון שבין 91 ל-100. זה מה שהיה כתוב כאן? גבוה מ-90. זהו. בסדר? שיהיה לך אז בהצלחה במבחן מחר, נמשיך הלאה.